גבר שלא שומר על העיניים שלו לעולם לא יכול לאהוב את אשתו באמת. הוא לא יכול. למה? כי הוא כל הזמן רואה דברים חדשים, יותר יפים אולי. הוא נכנס הביתה, אשתו כבר אחרי, חוץ מכבודכם, 3 לידות. כבר הגוף לא היה כמו שהם הכירו שהיא הייתה בת 20. הוא אומר לעצמו, מה הקשר בין זה לבין מה שראיתי עכשיו? מה הקשר? אבל גבר ששומר על העיניים שלו, שהעיניים שלו רק בשביל אשתו, זה גבר שאוהב את אשתו לעולמים. לא משנה איך היא נראית. הוא יאהב רק אותה, הוא יחיה רק איתה, רק היא תהיה בראש שלו, לא אף אישה אחרת. מי זה הגבר הטיפש הזה ששולח את אשתו למכון כושר או למאמן אישי? מי זה הגבר הזה? שהוא גבר בעצמו. הוא יודע מה קורה לגבר שהוא רואה אישה בחוסר צניעות. הוא יודע! ועוד למאמן אישי, שלפני חודשיים, באחד מערי המרכז בארץ, גבר התקשר אליי, אומר, תפסתי את אשתי על חם. שמתי לה כל מיני מה שצריך, ותפסתי אותה. עם המאמן האישי, שחשבתי שהוא בכלל לא אוהב נשים, הייתי בטוח, זה מה שהיא אמרה לי. ותפסתי אותה בוגדת איתו. מי זה הגבר הזה? הוא מרים, אל תעשי ככה, תגיעי ככה, תעשי ככה, לא ככה, תרים איתה משקולת ככה, והוא נוגע באשתך, יא טומטום. אתה נורמלי? איפה הראש של האנשים היום?